הנושא הבא שאני רוצה להכיר לכם, ועכשיו הזכרנו אותו בקטנה, זה הנושא של revenue intelligence. אנחנו לא ניכנס פה לעומק, כי בייחוד כאן אני חושב שמשנה זהירות צריך לקחת. כל חברה פה, לא הכל מתאים לכולם, כל חברה צריך להסתכל בדיוק מה רלוונטי לה ומה נכון לה ומה מאמצים מתוך הדברים האלה, אבל כן חשוב לי שתכירו את זה ברמה של באמת מנהיגים עסקיים וכאנשים שפועלים וזזים בתעשייה שלנו, שתכירו קצת מהיכולות שיש שם, ואולי כספתח בוא נבין רגע מהי אותה בינה מלאכותית. אני יודע שזה נושא שיכול להיות מלחיץ לחלק מהאנשים, שמענו על רובוטים שמדברים עם עצמם ואי אפשר לעצור ביניהם והיו צריכים לנתק אותם מהחשמל, ואנחנו רואים כל מיני סדרות עתידניות עם כל מיני דברים מפחידים על בינה מלאכותית, אז בואו שנייה רגע נבין גם איפה זה חי רגע באקוסיסטם שלנו. אז קודם כל החדשות הטובות, ש62% מהלקוחות פתוחים לזה שתשתמשו ב-AI כדי לשפר את חוויית הרכישה שלהם. מתוך ה-62 האלה, זה מספר שגם עלה מ-2018, זה אומר שלאט לאט אנשים מסתגלים לרעיון הזה יותר ויותר. מה שעוד יותר מעניין בעיניי, זה שכששאלו רק את הביזנס ביירס, שמנתקים את הביזנס ביירס מהקבוצה של ה-62%, שזו קבוצה שהיא משולבת של קונסיומרס וביזנס ביירס, אז בקרב הביזנס ביירס זה אפילו גבוה יותר. שזה מאוד הגיוני, אתם יודעים, זה לא הפרטים האישיים שלי, זה בהקשר של רכישה שלי בחברה, אז יאללה, עוד יותר אני אשמח שיהיה משהו שיפשט לי את החיים, שיעשה לי את זה קל יותר, שיעזור לי בתהליך, למה לא? והנתון השלישי זה הנתון שאומר לנו שבאמת הם סומכים על חברות, הקניינים נותנים את האמון שלהם בכם כספקים שתשתמשו ב-AI בצורה שבאמת נותנת להם ערך, שבאמת עוזרת להם. הנתון האחרון הוא נתון שלא קשור ל-AI, אבל זה גם כדי להראות איזושהי מגמה של המעבר לערוצי תקשורת דיגיטליים, דבר שגם הזכרנו כאן. מה שמעניין במגמה הזאת לדעתי זה דווקא המספר כאן של המילניאלס והדור Z, שהם כבר מגיעים לכמעט 70% של העדפה של תקשורת דיגיטלית. אני רגע מחזיר אתכם למה שדיברנו מקודם על למשל איך אנחנו היום מכירים אנשים חדשים כבני זוג פוטנציאליים וכו'. כל התקשורת השתנתה, אנשים היום הרבה יותר נוח להם לקיים איתם את השיחה, לקיים איתכם את השיחה בספייס הדיגיטלי, וצריך לעזור להם לעשות את זה. אז זה מבחינת המוכנות של הלקוחות שלנו ל-AI ולריבוי של ערוצים דיגיטליים.